אבל זה זוגיות בריאה, שמרימים אחד את השני. אתה לא מסתכל על האינטרס. אני בדיוק חושבת. דורין אמרה לי שבתחילת הקשר, אני זוכר את זה. נו. שכשהייתה עם מתן, הוא לא לא פרגן. בעיקר בקורס קצינים הוא לא פרגן. הוא לא רצה שהיא תלך לבעד אחד. כששמעתי את זה, זה נשמע לי מוזר. יאללה. אז הוא עף. זה עקום. אז הוא עף. האמת שכן? כן? לא זוכרת? האמת שכן. אמרתי לך, הוא לא יודע לפרגן, אז הוא לא מתאים בכלל. מה זה עקום? יש נאום. מה משהו לתקציב? נאום. נורא כאב וזה יכול להיות עגבניה. זהו, עכשיו דורין. ידיעת חזירה. עכשיו דורין, אחרי הרבה חודשים קשים. זה כאילו איך לי מתקדם. שהיא הכילה. מפרגן לה? עכשיו, סתם בואי אוקיי, נגמר. נקשיב לעסק הזה טוב. שם. אוקיי, סיימתי לאכול. בואי נלך בחדר. רגע, בואי נעשה הלוך מהיר. טוב, אני לא ממש הולכת לחידורים, אלא אני הולכת לסלון. טוב, אז נתראה בסרטון הבא, סרטון 3, ביי.